חזרה קצרה. הרמב"ן על הפסוק אשר עשה האלוקים את האדם ישר, והמה ביקשו חשבונות רבים. אומר הרמב"ן, האלוקים עשה את האדם ישר. מה זה הישר? היושר שיחוז דרך אחת ישרה. מה שהשם רוצה ממנו. ללכת בדרך הישרה, הדרך הנכונה. והבקשה בחשבונות רבים, שיבקש לו מעשים משתנים בבחירה ממנו. כשבן אדם לוקח את הבחירה הלא נכונה, כל אדם יש בחירה לעשות דרך הישר. דרך הישר זה היושר, מה שבעולם רוצה ממנו. ויש, הוא יכול לבחור בדרך אחרת, הכל בידו. אז כשבן אדם בוחר בדרך אחרת, הוא שובר מהדרך. האלוקים עשה את האדם ישר. בורא עולם נתן על האדם את הדרך, הכל ישר, הכל ברור, הכל פשוט. והאדם פה זה מי האדם הראשון? האדם. האדם הראשון. ועד האדם שכל אחד מאיתנו. האדם באופן העקרוני שלו, בורא עולם ברא אותו ישר. רק האדם מעוות את דרכיו. אדם לוקח החלטות לא נכונות בחיים. והוא נכנס לדרכים שהם לא דרכים. הדרכים האלה הם דרכים ללא מוצא. כשהוא מגיע לקירות, הוא לא מבין מה קורה לו. אבל הוא מתנגש עם קירות. וזה מה שהגמרא מביאה, לא מסתאי מילתא. כשבן אדם, כן, העולם הזה נברא באות ה', אומרת לנו הגמרא. האות ה', הצורה שלה זה, יש לה פתח למטה. זה ריש עם רגל קטנה. למטה פתוח. העולם שלנו זה האות ה'. מי שרוצה לצאת, הדרך פתוחה. הבעל יתמה, פותחים לו. אתה רוצה לצאת מהעולם? אתה רוצה? העולם יש לו רק צורה אחת, אין עוד. רק אתה יכול להיות בעולם, אבל לצאת מהעולם. לחפש דרכים אחרות. פותחים לו. אתה רוצה, בבקשה. אבל תדע לך, אתה יוצא מהעולם. הבעל יתאר מסייעים בידו. כשאדם רוצה אחר כך לחזור לדרך הישר, זה כבר לא כל כך פשוט. זה כבר לא כל כך פשוט. לחזור לאותה דרך מאיפה שהוא יצא, לחזור בחזרה, זה כבר לא שייך. לא מסתאי מילתא. לא מסתאי מילתא. כדי לבוא להצליח לחזור לתוך העולם, הוא צריך סיוע גדול. פותחים לו פתח, פתח נוסף, אומרת הגמרא. וזה כל אדם יכול לראות את זה. אנחנו עושים הרבה דברים בחיים שלנו שאנחנו יודעים שזה לא דברים טובים. וכשהתחלנו עם זה, זה היה די בקלות. אבל כדי לצאת מהמצב הזה, כדי לשנות את עצמנו אחר כך, מאוד מאוד קשה. רואים לחזור, אתה אומר, אבל זה לא אני, אני הייתי פעם אחר. זה היה לכאורה לחזור למצב הראשון שלי, זה הדבר הכי קל שיכול להיות. לחזור בחזרה, מה שהייתי. יצאת מהעולם. הבא לתאמה, פותחים לו. הבא לתאר, זה כבר לא הולך קל, זה כבר צריך לסייע בידו. צריך איזו עזרה מיוחדת לחזור בחזרה למצבו הראשון. ההיגיון אומר תמיד הפוך. הרי אני המקורי זה ישר. התעקמתי לחזור בחזרה למה שהייתי, זה למצב האורגינל שלי. לא. וכל אחד בחיים שלו יכול לראות את זה. אומר המדרש, כי אני הכבדתי את ליבו, זה הולך על פרעו. אמר רבי יוחנן, מכאן פתחון פה למינים. הנה הקדוש ברוך הוא, הפיל את פרעו. הכבדתי את ליבו. זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא עשה לו את זה. מכאן פתחון פה למינים לומר לו, הייתה ממנו שיעשה תשובה. הוא לא יכול. כי כתוב, כי אני הכבדתי את ליבו. הוא רצה, כי אני לא נתתי לו. אמר לו רבי שמעון בן לקיש, יסתם פיהם של מינים. זה לא נכון ללמוד ככה. אלא אם לליצים, הוא יליץ. שהקדוש ברוך הוא מטרה בו באדם פעם ראשונה, שנייה ושלישית, ואינו חוזר בו אם האדם מקשה את ליבו, והוא נועל את ליבו מן התשובה, אז הוא מגיע למצב שהקדוש ברוך הוא מליץ אותו. אם לליצים אתה רוצה לעשות דרך לא נכונה, הוא יליץ, הקדוש ברוך הוא מקשה את ליבו אחר כך, כבר קשה לחזור אחר כך. אך כך, אף כך פרעו הרשע, כיוון ששיגר לו הקדוש ברוך הוא 5 פעמים, 5 פעמים, ולא ישגיח על דבריו.
בחמש מכות ראשונות, פרעו הכביד את ליבו. הקדוש ברוך הוא לא הכביד את ליבו. הוא הכביד את ליבו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הקשית עורפך והכבדת את ליבך? הרי אני מוסיף לך טומאה על טומאתך. אז אני עכשיו... עכשיו כבר אם תרצה לחזור, כבר אני עוצר אותך. וזה כי אני הכבדתי את ליבו. זה נאמר בחמש מכות האחרונות, בחמש מכות ראשונות, פרעו הכביד את ליבו בהתנדבות. אף אחד לא עשה לו את זה. מה הכוונה הכבדתי את ליבו? מה זה הלשון הכבדתי? כבד. כבד לב פרעו. שעשה הקדוש ברוך הוא את ליבו ככבד הזה. כמו הכבד. כבד זה בשר. בדרך כלל בשר התכונה שלו, כשמבשלים אותו, הוא מתרקח והולך. כבד זה לא ככה. ככל שמבשלים אותו, הוא מתקשה והולך. שעשה הקדוש ברוך הוא את ליבו ככבד, הכבדתי את ליבו. הלב שלו קיבל תכונה של כבד. שהוא מתבשל שנייה והארטסיס נכנס בתוכה. הוא מתקשה, הוא מתקשה. כך נעשה ליבו של פרעה ככבד הזה ולא היה מקבל דבריו של הקדוש ברוך הוא. וזה קורה לפרעה וזה קורה למצרים. וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם. פרעה מכת בכורות פרעה מרים ידיים. 10 מכות החזיק. מכת בכורות אמר יאללה, תצאו. ואחרי שבוע הוא רודף אחריהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחזק את לב פרעה ורדף אחריהם. זה לא הגיוני. אחרי 10 מכות, ללכת לרדוף אחריהם. מה נראה לך? שתצליח. אומר הרמב"ן, ואחרי זה יש גם פסוק על המצרים עצמם. הנני מחזק את לב מצרים ויבוא אחריהם. בתוך הים. אני גם מחזק את המצרים שגם הם ייכנסו לתוך המים. כדי לטבוע שם. אומר הרמב"ן, למה זה? כי בירותם שנקרא הים לבני ישראל והם הולכים ביבשה בתוכו, איך ימלאם ליבם לבוא אחריהם להרע להם? אחרי 10 מכות שאתם רואים שהקדוש ברוך הוא הופך את העולם בשביל עם ישראל. הים נקרא והיהודים נכנסים בתוכו, ביבשה. מה נדמה לכם? שהים נבקע בשבילכם? זה נבקע בשבילהם. איזה אדם נורמלי נכנס לתוך מצב כזה? זה יכול ליפול עליך כל המים. אומר הרמב"ן, ואין בכל המופתים כפלא הזה. הנס הגדול ביותר בכל ניסי מצרים, אומר לנו הרמב"ן, זה הפלא הזה שהמצרים העיזו להיכנס לתוך המים. איך ייכנסו לתוך המים? איך זה יכול להיות דבר כזה? וזה באמת שיגעון להם, אומר הרמב"ן. אבל סיכל הצטם, זה הכל. זה היה משהו למעלה מדרך הטבע, שהם העיזו להיכנס לתוך הים. הרי מימינו לא ראינו ים שנבקע לשניים. זה כל שני יכול ליפול. קירות של מים, זה מסה אדירה של... מי נכנס לתוך דבר כזה? אומר הרמב"ן, זה אין כמופת, אין בכל המופתים כמופת הזה. זה המופת הכי גדול שהיה ביציאת מצרים. ובכל הדברים האלה הרחנו מאוד בשיעור הקודם. וצריך לדעת, כן, שהמנגנון הזה, כן, ההשתלשלות של החטאים, בהתחלה זה דברים קטנים, אבל אחר כך זה גדל וגדל למצב שזה כבר לא ניתן, זה כבר יוצא משליטה. כל אחד יכול לראות את זה בעצמו, על חייו האישיים שלו. אבל זה בכל החטאים הכי עדינים והכי דקים שיש. אם נסתכל על חטאי הקדמונים, כן, הצדיקי העולם שהיה לנו בתורה. אצל משה רבנו אנחנו מוצאים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך למצרים, דבר עם פרעה, להוציא את עם ישראל. משה הולך למצרים, מדבר עם פרעה, ופרעה אומר, תכבד העבודה, ואל ישעו בדברי שם. מה זה הדבר הזה? דברי שקר האנשים האלה. תכבד העבודה, אם היהודים מתחילים לדבר על חירות, כנראה הם לא עובדים מספיק. נעביד אותם עוד יותר קשה, והוא מכביד את העבודה על עם ישראל. משה רבינו חוזר אל הקדוש ברוך הוא. כן, עד אז, היהודים עבדו, אבל את כל חומרי הבניין הם קיבלו. אמר להם פרעה, את אותו מכסת עבודה שהיה עד היום, אתם תמשיכו לעשות. אבל חוץ מזה, גם את החומרי גלם אתם צריכים לאסוף. הכביד עליהם את העבודה. הם צריכים לצאת לשדות, ללקט. וישב משה אל השם ויאמר, השם, למה הראות על העם הזה, למה זה שלחתני? אתה עשית רע לעם הזה, שלחת אותי. והתוצאה הייתה שלא שחררת את עם ישראל, אלא הראות על עם ישראל.
ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. לא הצלת אותם. ההפך, נהיה רק יותר גרוע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עונה לו. ואומר השם אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. אתה תראה. מה אתה תראה? אתה תראה שפרעה יגרש אותם. אתה תראה שפרעה ישחזר אותם, אתה תראה את זה. אומר רש"י, וזה חז"ל. אתה תראה עשוי לפרעה. סליחה. אתה תראה. העשוי לפרעה תראה. את יציאת מצרים אתה תראה. ולא העשוי למלכי שבע אומות שאביהם לארץ. אתה לא תיכנס לארץ ישראל. אתה באת בתלונה לקדוש ברוך הוא. אמרת לקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? על התלונה הזאת, משה רבנו נענש פעם ראשונה לא ייכנס לארץ ישראל. זה קורה עוד כמה פעמים. אבל זה הפעם הראשונה שזה מופיע. וכאן אמרתי לה, בישיבה, אתם יודעים שהתורה מתחלקת, כשמסתכלים על ספר תורה, אז אנחנו רואים שיש חלוקה לפרשיות פתוחות וסתומות, ולספרים. בין ספר לספר יש רווח. ספר בראשית, ספר שמות, יש רווח. חוץ מזה, כל פרשייה מתחלקת, יש או פרשה סתומה או פתוחה. שורה שיש בה כמה אותיות רווח. אין לנו עוד חלוקה. חלוקה לפסוקים, מי שמסתכל בתוך הספר תורה, אין את זה. בחומשים זה מצוין לנו, פסוק א', פסוק ב', אבל בחומש עצמו אין חלוקה לפסוקים. אין חלוקה. אין גם חלוקה לפרקים. אין גם חלוקה לפרשיות. פרשת שמות, וערה, בו, בשלח, אין את החלוקה. מי שמסתכל בספר עצמו לא רואה את זה. אז החלוקה לפרשיות זה מחזל. זה מסורת שלנו, כל פרשה ופרשה. איפה היא מתחילה, איפה היא נגמרת. זה שלנו. חלוקה לפסוקים זה גם משלנו. זה במסורת שלנו. החלוקה לפרקים זה לא מקור יהודי. זה הגיע מהנוצרים. הנוצרים שיש להם גם את התנ"ך, הם תרגמו אותו. כדי שיהיה להם נוח להתמצא בו, אז הם חילקו אותו לפרקים. פרק א', פרק ב', פרק ג', פרק ד', וככה הם רצים עם הפרקים. אבל זה לא חלוקה שלנו. בפרשה שלנו רואים את זה שאידיוט עשה את זה. למה? כי משה רבנו מדבר אל הקדוש ברוך הוא, אומר לו, למה הראות על העם הזה, למה זה שלחתני? זה שני פסוקים אחרונים שמסיימים את פרק ה' בספר חומש שמות. התשובה של הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, אתה תראה, זה הפרק הבא, זה פרק ו' פסוק א'. זה שחילק את הפרקים, לקח שיחה בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואת השאלה של משה שם בפרק אחד, ואת התשובה בפרק הבא. זה כמו שאדם יקרא בסיפור בספר, מישהו מדבר למישהו, הוא שואל אותו שאלה, התשובה נמצאת בפרק הבא. לא עושים כזו חלוקה. אבל זה שחילק רב, היומר השם אל משה, אמר, הנה, תחילת עניין. עשה פרק חדש. אבל זה ודאי שזה, רואים פה ממש שזה לא מתאים. וחזל דורשים, אתה תראה. אתה תראה מה שקורה עכשיו, לא תראה אחר כך. איפה חז"ל ראו את זה? כי המילים אתה תראה זה לא באלף, לא אתה באלף, אתה. אלא בעין, אתה תראה. עכשיו אתה תראה איך שפרעה יגרש אותם. אתה לא תראה את הגאולות הבאות, את זה אתה לא תראה. עכשיו צריכים לחשוב, מה בסך הכל משה רבינו רצה פה? משה רבינו, כל המגמה שלו, מאז שהוא היה ילד, גדל בבית של פרעה, הוא היה נסיך מצרי. התורה מספרת, ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אליך, ויער בסבלותם. משה רבינו מוותר על כל התענוגות, ויושב, ונושא איתם בעול. עובד קשה, יוצא לעבוד, עוזר לאחים שלו. כואב לו על עם ישראל. לא זו אף זו. ויער יש מצרי מכה שברי מאחיו. הוא ראה נוגס מצרי שמכה כמעט למוות, רוצה להרוג מישהו, להרוג אותו מכות, ממש רצה להרוג אותו. ואיפן כה וכה ויער כי אין איש, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. משה רבינו, הוא נסיך מצרי. הוא הורג שוטר מצרי כדי להציל יהודי. זה אבון פלילי. על הדבר הזה רצו להרוג את משה רבינו. אין הרחמים שם היה. הוא מסר את הנפש כדי להציל יהודי. זה משה רבינו. כואב לו על החיים שלו. הוא מוותר על החיים שלו כדי להציל מישהו. לוקח סיכון.
הוא מוותר על החיים שלו, שיהרגו אותו, לא אכפת לו. העיקר להציל איש עברי. כשהוא רואה שכתוצאה מהמעשים שלו נהיה יותר רע לעם ישראל, זה כואב לו. הוא היה מוכן למות בשבילהם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, לך תשחרר אותם. הלך לשחרר אותם, נהיה יותר גרוע. זה כל כך טבעי, למה הראות על העם הזה? אני לא... אני... הרי איך התחלתי? איך התחלתי את הקריירה שלי כמשה רבינו? גדלתי הבית של פרעה. יצאתי לגלות, ברחתי ממצרים בגלל זה. כי רצו להרוג אותי. למה? כי אני רציתי לעזור לאחים שלי. מסרתי את הנפש בשבילהם. וממש הוא טוען בדין. כואב לו. למה הרי אותה? למה זה שלחתני? התורה מספרת לנו, משה רבינו הרי לא רצה ללכת. ויאמר משה אל השם, בי השם, לא איש דברים אנוכי, גם אתמול, גם משלשום, גם מאז דברך אל עבדך. אומר רש"י, למדנו שכל שבעה ימים היה הקדוש ברוך הוא מפתה את משה, גם אתמול, גם משלשום. אז מול שלשום זה שלוש ימים. יש לנו שלוש גמים, רש"י זה חשבון. תוך הפסוק הזה שבעה ימים. הקדוש ברוך הוא מפציר בו, מדבר איתו, מדבר איתו, משה לא רוצה ללכת. שלח נא ביד שלח. ובסוף, עד שחרה בו אף השם, ואז הוא הלך. הוא אומר, אני שבוע שלם לא רציתי ללכת. וגם אם הלכתי בסוף, זה בשביל לעזור להם. בסוף מה יצא? יצא להם רע. משה רבנו, זה כואב לו. אתם יודעים, יכול להיות אפילו, כך אומר רבי רוחם, זה פחד לחשוב על זה. יכול להיות שאם משה רבנו היה חוזר לקדוש ברוך הוא אחרי שהראות על העם הזה, והוא לא היה אומר שום דבר, יכול להיות שהוא אפילו אולי היה נטבע על זה ש... אתה לא רואה שעיני עליהם רע ואתה שותק? זה הדבר הכי מתבקש שיכול לקרוא פה. לא כך ברור איפה החטא כאן. למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? אני רוצה לעזור להם. ולא רציתי בכלל ללכת. אבל רק, אני רק לעזור. בסוף, לא רק שהלכתי למרות שלא רציתי, אלא בסוף גם הראתי להם. כואב לו על עם ישראל. רואה נאמן, משה רבינו נקרא רואה נאמן, רואה נאמן. איפה החטא פה? מישהו מרגיש פה חטא? איפה החטא? ובאמת המדרש אומר, באותה שעה ביקשה מידת הדין לפגוע משה רבינו. על הדיבור הזה, מה אתה בא בטענות לבורא עולם? ביקשה מידת הדין לפגוע משה רבינו. וכיוון שראה הקדוש ברוך הוא שבשביל ישראל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רואה, עושה לו אולטרסאונד ללב, רואה נקי נקי, אין פה שום דבר אישי, כלום, נגיעה. הכל נטו דאגה לעם ישראל. אכפת לו, באמת עליהם, עליהם, עליהם. ראה שהוא נקי, לא פגע בו מידת הדין. הוא היה באותו רגע צריך למות. הקדוש ברוך הוא ראה, לא, זה היה נקי. אבל הדיבור לא היה נכון. זאת אומרת, מאיפה שלא מסתכלים, זה חטא שהוא עדין שבעדינים, עדין שבעדינים. כן? בדרגות שלנו אין כזה דיבור לחטא. זה עדין מדי בשבילנו. אבל משה רבינו, בדרגה שלו, בנקיות שלו, היה פה איזשהו, בתלונה הזו, היה משהו שבורא עולם. תראו מה זה נטייה הכי קטנה, כן? בדרגות של משה רבינו זה כבר חטא. זה כבר חטא. על חטא כזה, הוא איבד את הכניסה לארץ. לא נכנס לארץ ישראל. זהו, זה כבר דרך שלא מוצא. לארץ ישראל כבר לא נכנסים. זהו. תראו מה זה את ה... האלוקים עשה את האדם ישר, הם הביקשו חשבונות רבים, אתה נכנסת לדרך ללא מוצא. מבחינתנו זה הכי מוצא שיש. אצל משה רבנו, בדרגה שלו, בעדינות שלו, הייתה פה תביעה עליו. על הצורה, איך הוא דיבר. קשה להבין את ה... אבל הוא נתבע על זה. והתביעה הזאת, תראו את ההשלכות שלה, לאן זה יכול להגיע? שמשה רבנו, כן, זה האיש הכי גבוה שהיה אי פעם. היחיד שיהיה דומה לו זה יהיה המשיח. אין עוד משהו כזה. איבד את הכניסה לארץ ישראל. לארץ ישראל כבר לא נכנסים. ארץ ישראל זה המקום, זה התכלית, שם צריך להגיע. אל התכלית, אל הפיניש שלא מקבל. כל הדרך הוא יעשה. עד שם. תראו מה זה את ה... יוצאים מהדרך. האלוקים עשה את האדם ישר. הם הביקשו חשבונות רבים. יצא? ההשלכות הן הרסניות. הרסניות, אפשר להבין את זה אפילו. אברהם אבינו. ויאמר אליו השם, אני השם, ויאמר אליו, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו ברית בין הבתרים.
אני קורא איתך ברית לתת לך את ארץ ישראל. ויאמר, אומר אברהם אבינו, השם אלוקים, במה ידע כי ירשנה? שואל שאלה, במה ידע? תחתום לי, מה הוא ביקש בדיוק? אז זה נראה שהוא ביקש איזה מה, הוכחה. עונה לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום, והינו אותם 400 שנה. פה, על השאלה הזאת, במה ידע כי ירשנה, אברהם אבינו קיבל 400 שנה גלות לבניו. על השאלה, זה התשובה. אז השאלה נראית, מה, אתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא? אתה שואל במה ידע? אני אומר לך, זה נראה שאלה קשה. אבל צריך לדעת על מה אנחנו מדברים פה, על אברהם אבינו שמסר את הנפש על אמונה בבורא עולם. אז מה, באיזה משהו הוא שאל? זה לא יכול להיות. אז מה הוא שאל? אומר המדרש, רבי חייא ברבי חנינא אמר, לא כקורא תגר אמר, זה לא שהוא קרא תגר על בורא עולם, במה ידע כי ירשנה. פתאום, לא יכול להיות. אלא אמר לו, באיזה זכות? אמר לו, בעולם הזה הרי שום דבר לא מקבלים פה בלי משהו, צריך לשלם משהו, מקבלים משהו, אין חינם, מתנות חינם אין פה. אמר לו, מקבלים את ארץ ישראל באיזה זכות? איזה זכות יהיה להם? אמר לו, בכפרות שאני נותן לפניך, וזה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ביאמר אליו, קחה לי עגלה משולשת, שור משולש, עין משולש, מה זה עגלה משולשת, מה זה הדברים האלה? הראה לו ג' מיני פרים, וג' מיני סעירים, וג' מיני אילים, הראה לו פר יום הכיפורים, פר הבעל, בקיצור הוא אומר לו, בזכות הקורבנות. זה מה שהוא אמר לו. אברהם שאל, יהיה להם את הארץ, הם צריכים זכות להחזיק בארץ ישראל. איזה זכות יהיה להם? אמר לו, זכות הקורבנות. קורבנות זה יחזיק להם את הארץ. אז זה לא שאלה כזו נוראית, שאלה לגיטימית. הוא אמר, קורא איתך ברית, יקבלו את ארץ ישראל. הוא שאל, באיזה זכות? משהו לא טוב בשאלה הזו? איזה, כאילו, איזה מצווה יהיה להם שיחזיק להם את הארץ? אמר לו, קורבנות. בגמרא יש פירוט יותר גדול. אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שמחס ושלום ישראל חוטאים לפניך ואתה עושה להם כדור המבול וכדור הפלגה, אתה מבטיח לי את ארץ ישראל לבניי. תודה רבה. אבל יכול להיות שהם יתנהגו לא יפה. אולי תעשה להם כדור המבול, כדור הפלגה ותשמיד אותם. מה יהיה? אמר לו לאו, אמר לו, אל תדאג, אני לא אשמיד אותם לעולם. אמר לפניו, ריבונו של עולם, במה ידע? אמר לו, קחה לי עגלה משולשת, כמנה באיזה זכות, כשאדם עושה עבירה, הם יעשו הרי עבירות, אי אפשר להישאר עם עבירות. זה דור המבול, דור הפלגה, מה יהיה? אז הוא אמר לו, קח לי עגלה משולשת, אור משולשת, זה מה שהמדרש שקראנו. קורבנות, הקורבנות. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תנח בזמן שבית המקדש קיים. בזמן שאין בית המקדש קיים, מה תהיה עליהם? טוב, בסדר, אז כשיש בית מקדש יש קורבנות, אבל אברהם אבינו ידע שבית המקדש יחרב, מה הנביא? אמר לו, מה יהיה אז? יעשו עבירות, יהיה להם כלי יחס ושלום. אמר לו, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות. כל זמן שקוראים בהן מעלה אני עליהם, כאילו מקריבים לפניי קורבן, ומוכל אני על כל עוונותיהם. זה הקורבנות שאנחנו קוראים, נשלמה פרים שפתנו. אמר לו, אל תדאג, לא יהיה בית מקדש, יגידו קורבנות, ובזה יחשב להם כי עושים קורבן. זה יחזיק אותם. יהיה עבירות, יהיה כפרה, יהיה עבירות, יהיה כפרה. לא יעשה בהם כדור המבול וכדור הפלגה. אז אברהם אז שאל טוב. 400 שנה גלות לבניו, אנחנו יודעים הרי, החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. כמה מתו בשיעבוד, כמה מתו ביציאת מצרים. זה היה זוועות מה שהלך שם. על מה? על מה? כי אברהם שאל במה ידע כי ירשנה. מה זה שאל? הוא שאל, הרי הם יעשו עבירות, איזה מצווה תשמור עליהם? אמר לו קורבנות, אמר לו טוב, זה מקדש, כשאין בית מקדש, מה יהיה? מה יהיה? אני דואג. אתה מבטיח לי לבנים? שמה תעשה בהם כדור המבול, כדור הפלגה? אמר לו, הוא נשלמה פרים משפתנו, יהיה להם קורבנות. יגידו קורבנות, זה יעלה להם כקורבן. אז הוא שאל ממש טוב. הוא שאל כל כך טוב, עד שאנחנו לא מבינים אז מה הבעיה בכלל. אבל יש בעיה, יש פה תביעה. יש כאן תביעה, אני לא יודע להסביר אותה. כי זה לא תביעה עליי, זה תביעה על אברהם אבינו בדרגות העדינות שלו. אולי הוא שאל את זה המילה הלא נכון, אני לא יודע מה. אבל יש כאן משהו, הוא באמת שאל טוב. קשה להבין. מה רוצים ממנו? יהיה איך שיהיה, צריך לדעת. אברהם אבינו, משה רבינו, בדרגות הכי הכי גבוהות שלו יהיה.
שמה במקום שהוא נמצא, כן, זה כמו סולם, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, אז זה לא משנה על איזה שלבה בסולם אנחנו נמצאים, הכי למטה כמונו או הכי למעלה כמוהם. באותו מקום שנמצאים, יש שם בחינות של עבירה, דברים לא נכונים שעושים. זה מאוד מאוד גבוה, זה מאוד מאוד דק, זה מאוד מאוד עדין, עד שאני אפילו לא מבין, אני לא מבין בכאלה גבוהים, לא מבין מה הבעיה בכלל, זה נראה לי צויין, טוב מאוד שהוא שאל, ככה אנחנו יודעים מה לעשות. הכל טוב. טוב, לנו זה נראה טוב, זה לא הדרגות שלנו. בדרגות שלו יש תביעה עליו, הוא ידע, יכל לדעת, זה לא בסדר, משהו פה לא בסדר. בדרגות שמה זה בדיוק כמו העבירות שלנו בדרגות שלנו. בדרגות שלו זה העבירה. בדרגות שלנו זה היה מצווה אולי. בדרגות שלו יש תביעה עליו. וזה עם כל התנאים של חטא, עם כל התנאים. זה פחד לחשוב על זה. זה עדין, זה דק, דק. אנחנו לא מבינים אפילו מה הבעיה. עד כדי כך. אבל יש משהו. המשהו הזה זה עם כל הכללים והתנאים. זה כבר חשבונות רבים. חשבונות רבים זה דרך ללא מוצא. דרך ללא מוצא זה 400 שנה במצרים. זה גלות, זה צרות, זה שיעבוד, זה מוות, זה השם ישמור. לנו נראה עבירות, שום דבר, מה? בסדר, עשיתי, לא נורא. נתקדם הלאה. צריך לדעת, ההשלכות הן השלכות קשות מאוד. אדם הראשון, הנחש אמר לחווה, כי יודע אלוקים כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם, ויתם כאלוקים יודעי טוב ורע. אז מה האדם הראשון רצה? למה הוא אכל מזה? כי הוא רצה להיות כאלוקים. אם אנחנו יודעים שהאדם הראשון זה עליו נאמר, ואת חסרי הוא מעט מאלוקים, מעט. היה לו בחינות מאוד גבוהות. השגות גבוהות מאוד, הוא לא היה נראה כמונו. אצל המקובלים אומרים, לא זוכר בדיוק את הסדר, אבל יש עולמות, יש עולם עשייה, זה הכי נמוך. מעליו יש עולם יצירה, מעליו יש עולם בריאה, מעליו יש אצילות. האצילות היא שם ממש הכיסא. הכיסא נמצא בבריאה, אבל כאילו על הכיסא, זה עולם האצילות, זה פחד. אדם, אנחנו נמצאים בתחתית של התחתית של התחתית של עולם העשייה. עולם, עולם ארוך, אנחנו למטה, למטה, למטה. גרדים את התחתית. אדם הראשון, חלק ממנו היה באצילות, חלק ממנו בבריאה. יותר מהמלאכים הוא היה. זה דרגות שאפשר להבין אותם. הוא היה יצור אצילי, נאצל. זה עולם האצילות, עולם נאצל. אפשר להבין את זה, זה משהו אחר היה. היה יצור גבוה מאוד, אחרי החטא הוא ירד. היה חסר לו, ואת חסרו מעט מאלוקים, וכבוד והדר תיאטרהו. הוא רצה עוד טיפה. אז מה היה החטא שלו? זה היה חטא בשביל לגדול, לא חטא בשביל לרדת. זה היה חטא של רוחניות, הוא רצה להשיג עוד חתיכת רוחניות שחסרה לו. זה חטא שיכול להיות שבשבילנו זה היה מצווה גדולה. אבל אצל האדם הראשון, בדרגה הגבוהה שהוא נמצא, לא הצטוות על זה. ציבור לך משהו אחר לעשות, לא את זה. הוא רצה להיות יותר טוב, לא פחות טוב. ביקשו חשבונות רבים. האלוקים עשה את האדם ישר, האדם, האדם הראשון. הוא ביקש חשבונות, עשה חשבונות, לא, עדיף לעשות עבירה כזאת, עבירה לשמה, עבירה לשם שמיים גדול, כדי להיות, כדי להשיג משהו, להיות יותר גדול, ברוחניות, לא בגשמיות. יותר גדול. רבי מאיר אומר, אדם הראשון חסיד גדול היה, כיוון שראה שנכנסה מיטה על ידו, לא רק שהוא גרם לעצמו למות, הוא היה צריך להיות חי לעולם, נצחי. לא רק שהוא גרם לחווה מתה, כולנו מתים בגללו. כולנו מתים. הוא לקח את כל הבריאה, הוריד אותה לשאול, ועכשיו זה סוג בריאה שלא יכולה להיות נצחית, היא לא יכולה. יש פה חלקים לא טובים. להגיע לעולם הבא צריך חלקים רק טובים, אי אפשר להביא רע. לתת מציאות נצחית לדבר רע אי אפשר. הוא הפך את האדם ליצור רע. היצור הזה לא יכול להיות נצחי, יש לך לתת נצחיות לרוע. רק לדבר טוב. בשביל זה צריך למות. בשביל זה צריך למות. אחר כך עולם התחייה. מיליארדי בני אדם לאורך כל האנושות מתים בגלל מה שהוא עשה. הוא ראה מה שהוא עשה.
ישב בתענית ופרש מן האישה, ואלה זרזי תאנים על בשרו, הוא עינה את עצמו 130 שנה. זה על העבירה בשביל להיות יותר צדיק. זה לא על העבירה בשביל להיות רע. זה העבירה בשביל להיות טוב. הוא רצה לגדול יותר. זה היה החשבון שלו. והם הביקשו חשבון. זה העבירה עם חשבון. אמר, עדיף לעשות את זה כדי להרוויח את זה. זה לא טוב, אבל נרוויח את זה, זה יהיה שווה. לא, אין דברים כאלה. יש דרך היושר. תעשה מה שאמרו לך. אנחנו תמיד מנסים לעשות חשבונות. עדיף ככה, עדיף ככה. זה טובה. שולחן ארוך, מה שכתוב תעשה. בלי התחכמויות. לא, אבל עדיף כבר שאני אעשה, ואז... זה חטא אדם הראשון. רק אצלנו זה בכלל לא נקי. אצלו זה היה נקי. ועם כל זה, תראו מה ההשלכות. הוא לקח את כל הבריאה לדרך שהיא... ללא מוצא. כולם צריכים למות. אדם חי, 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 עד שזה נגמר. חייב להיגמר. אי אפשר להמשיך את זה. עכשיו, החטאים שהתורה מספרת לנו של צדיקי העולם, שאנחנו לא... זה לא בהשגות שלנו, אבל משם אנחנו למדים את הסיסטם, את ה... איך זה עובד, הצורה. הצורה הזאת, זה יכול להתחיל מהדיני הדיני הדינויות. אבל בהשתלשלות בסוף, התוצאות הן הרסניות, הן קטסטרופליות. זה התוצאות שהן בלתי אפשריות. בלתי אפשריות. הראשונים, הדרגות שלהם זה כמו, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. זאת אומרת, זה אנשים כאלה צדיקים, במשל, זה כמו שנגיד לנו. לכל אחד מאיתנו יש את נקודת הבחירה שלו. אדם שהוא מחלל שבת, תגיד לו, תשמע, בוא תקבל עצמך, שבת הזאת לשמור עליה. פעם אחת. תחשוב, כמה פעמים אתה מדליק את האור בשבת? יוצא לך. שבע פעמים בליל שבת. תדלג. לא טרגדיה. שבע שלטרים כאלה, תדלג. זה קשה לו. אדם ששומר שבת, לא עולה על דעתו בכלל להרים את המתג. כאילו, אין לו בכלל יצררה בכלל. אין לו... הוא לא מרגיש את זה. הוא שומר שבת, אוטומט. לא... אין התמודדות. אין התמודדות. מה, הם שני בני אדם שונים? דרגת הבחירה שלהם שונה. כל אדם, הוא מעלה את עצמו. הוא מתגבר על משהו, הדבר שהוא התגבר עליו פעם, פעמיים, שלוש, נהיה הוא. עכשיו, זה כבר לא מדבר אליי יותר, זה כבר לא נקודת בחירה אצלו. עכשיו הבחירה אצלו, המאבקים אצלו, משודרגים לבעיות אחרות. התמודדות אחרת, וככה הוא עולה ועולה, או יורד ויורד. בן אדם שהיה פעם משהו מסוים, והוא מוריד את עצמו, חוטא, פעם, פעמיים, שלוש. אחר כך, כמו שאמרנו כבר, רוצה להתאר, הוא צריך סיוע, או לבד הוא לא יכול. הוא הופך להיות יצור אחר. הצדיקים הראשונים, זה כמו שאצלנו מגיע לנו איזה משהו, אדם שהוא שומר שבת, כמו שצריך. לא עולה על דעתו, כן, הוא רואה, ישימו לו 100 שלטרים מול העיניים. לא עושה לו חשק. לא בא לך להדליק את האור? לא בא לך להדליק את האור? לא. מה, אפילו לא מתחשק לך? לך קצת אור להדליק? לא, לא מדבר אליי. זה כמו אוויר בשבילהם. הדרגות של הראשונים בצדקות שלהם זה ככה היה. הרע בשבילהם היה לא מעניין, לא מושך, לא מדבר אליהם. אדם הראשון, החטא שלו זה היה חטא להיות יותר טוב. אברהם אבינו, החטא שלו זה... טוב, בני ישראל, הם צריכים לדעת, הם רוצים... אתה נותן את ארץ ישראל בשבילהם, אבל הם צריכים לדעת במדע, הם צריכים לדעת מה הזכות שלהם, לשמור עליה, יעשו עבירות, איך מתקנים את זה? קורבנות. איפה עבירה פה? אי אפשר להפיל את אברהמנו בעבירה. עבירות בשבילו, לא עושה, אין לו חשק לזה, לא מעניין אותו בכלל. משה רבינו, חטא אצל משה רבינו, לא שייך לדבר על זה בכלל. הוא כל כולו דואג לעם ישראל. הוא כל כולו לא רצה לפגוע באהרון, אהרון היה במצרים, בו היה המנהיג של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך אתה תוציא אותם. אומר לו, מה, אני אקח לאהרון את המשרה שלו? אני אהיה במקומו? הוא אח שלי הגדול, הוא המנהיג שם, אני כבר 80 שנה לא נמצא במצרים. אני לא יכול לעשות את זה. לא יכול לעשות את זה לאהרון אח שלי. לא יכול. לפגוע במישהו. אמר לו, תלך ורעך ושמח בליבו. הוא יצא, ואני אומר לך, בלב שלו הוא שמח שאתה מגיע. הוא שמח שאתה לוקח את זה. רק אז משה רבנו התרצה.
כל כולו זה רק אדם שרק חושב חשבונות של טוב. והוא מגיע ומתלונן, רע לעם ישראל, כואב לו, רע לעם ישראל. זה העבירה של משה רבנו, שהוא מתלונן שרע לעם ישראל. זה העבירה. שהוא מתלונן על זה. תראה השם מה קרה, שלחת אותי ונהיה להם רע. זה סוג העבירות שלהם. זה לא העבירות שלנו, העבירות שלנו הן עסיסיות. העבירות שלהם זה לא, זה עבירות בלי ויטמינים בכלל. זה כאלה עבירות שאנחנו בראש שלנו, אנחנו אפילו לא מבינים מה העבירה פה. מה? לגיטימי. כואב לו, בוכה, תראה מה קרה. אבל זה לא משנה. זה לא משנה בכלל. בסופו של דבר, בסוף של תהליך, זה נטייה מהקו הישר, זהו, אתה כבר לא בדרך. לאן שלא תלך, זה כבר לא דרך. זה לא ייגמר טוב, זה לא יכול להיגמר טוב. לא יכול. זה עד כדי כך יכול להגיע, בדרגות הכי גבוהות של הקדמונים, של משה רבנו, של אדם הראשון, עוד האדם הראשון, שהוא בעצם לקח את כל הבריאה והטע אותה מהדרך. זה היה עבירה של להיות יותר צדיק, עבירה של להיות כאלוקים. לא פחות, לעלות, לעלות בעוד דרגה, לעלות, לעלות. לאן שהאדם הראשון רצה להגיע, בסוף אנחנו נגיע. העולם בסוף יגיע לשם. הוא לא טעה. הוא רצה להגיע למקום שבאמת צריך להגיע אליו. רק זה לא כשביקשו ממנו אז לעשות. אז אמרו לו, לא דרך זה. הוא ניסה דרך, בדרך לא דרך. דרך לא דרך לא מביא לשום מקום. ומאז כל העולם, כשאנחנו היום מתמודדים עם קשיים, עם ניסיונות, עם דחפים, עם מידות לא טובות, ברמות שאנחנו, כן, מסתכלים על עצמנו, מסתכלים על הרחוב מה שקורה, מסתכלים על העולם מה שקורה. אתה אומר, זה העולם שהתחיל בגן עדן? זה הרי כולם בני אדם הראשון. יש קשר בין המצולם לכתבה? יכול להיות שהבנים של הדבר, היצור האצילי הזה, יצא דבר כזה? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? כן, זה יכול להיות. הסטייה היא קטנה, אבל אתה כבר לא בדרך. הדרך הזאת היא לא מובילה לשום מקום. זה ככל שהזמן עובר, האדם מגיע למחוזות ש... ורואים את העולם, איך שהעולם נראה. אי אפשר להאמין שאבות אבותינו, כן, אדם וחווה, היו יצורים אצילים בגן עדן. ואנחנו הבנים שלהם. זה יכול להיות. איך זה יכול להיות בכלל? האלוקים עשה את האדם ישר. אלוקים לא ברא את האדם ככה. הוא ברא אותו יצור אחר. איך שאנחנו נראים, זה התוצאה של הדרך הלא נכונה. וכאן יש את המגיעים עד לדרגה, שזה הנביא אומר, ובשיקוציהם נפשם חפצה. זה עד כדי כך אדם יכול להגיע מדחי אל דחי, מדחי אל דחי. אם הוא נכנס לתוך המנגנון הזה של העבירות, אז הוא מגיע למצב של, הוא כבר מתחשק לו לעשות עבירות. הוא רוצה לעשות עבירות. תמיד העבירה, בפעם הראשונה שעושים אותה, זה צריך לבוא מאיזשהו פיתוי חיצוני. משהו מושך אותך. זה לא מגיע מבפנים. אבל מגיע באיזשהו מקום שזה הופך להיות הרגל נעשה טבע, ואתה, זה כבר החיים שלו, הוא כבר לא יכול בלי זה. כבר בתוכו יושב. ובשיקוציהם נפשם חפצה. מהאדם הראשון שהוא כל כולו טהור, המלאכים ראו אותו, רצו לומר קדוש. אנחנו צריכים להבין, זה אי אפשר לה... אנחנו לא יודעים מה זה מלאך גבוה בשבילנו. כן? אתם יודעים, מי שאמר שהוא יודע, מי שיגיד פה, ראיתי מלאך, אני יודע מה זה. משפזים אותו. לא, אנחנו לא יודעים מה זה מלאכים. לא יודעים, גבוה לנו. האדם הראשון, הדברים שאנחנו לא מבינים מה הם בכלל, ראו אותו ורצו להגיד שהוא עוד יותר מהם. אפשר להבין מה זה? אפשר להבין. אנחנו לא יכולים להבין. רחוק לנו. זה רחוק. מדבר כזה להגיע לבנים צאצאים ישירים שלו, כולנו בין אחר בין עד אדם הראשון. יש לנו ייחוס, אתם יודעים, כל אחד. זה לא משנה, אנחנו, ג'ו ביידן, טראמפ, אותו דבר. כולנו בנים של אדם הראשון. אתה אומר, לא שייך. זה מגיע עד מצב של אדם יכול להוביל את עצמו, הדרך הללא מוצא הזו, הסטייה מהדרך, עד שכבר האדם הוא לא... כמו אצל חווה שהנחש מגע ומפתה אותה, הפיתוי מגע מבחוץ. זה כבר בתוכנו. ושוקוצים נפשם חפצה. כשאדם עושה עבירה, אז העבירה זה בעצם חתיכת תומעה. כשאדם עושה עבירה, אז הוא בולע את החתיכת תומעה הזו. הוא מתמת עצמו. אבל עם התומעה הזאת, הוא מקבל עוד משהו.
הוא מקבל כבונוס, חוץ מהתומעה של העבירה, הוא מקבל רצון לעשות את העבירה. עבירה גוררת עבירה. הוא עשה עבירה. אבל העבירה הזאת, חוץ מהתומעה שהוא בלה, נולד בו עכשיו עוד משהו, בונוס. גם רצון לעשות עבירה. לא היה לו כזה רצון. אבל הוא נכנס לתוך הדבר הזה. עכשיו, חוץ מהעבירה שיש לו, שם X, יש לך X כבר. חוץ מה-X, נהיה לו רצון לעוד X'ים. רצון שלא היה לו. זה בשיקוציהם נפשם חפצה. זה מה שקורה. מה שקורה, העיוות יוצר עיוות. אנחנו לפעמים רוצים שילד יאכל לחם. אבל לחם זה קצת תפל, לא כולם אוהבים לאכול לחם עם לחם. אז הם עורכים לממרח, על הלחם. מה עושה הממרח? הממרח זה לא העניין, העניין זה הלחם. רק הממרח שהלחם יהיה יותר טעים. אז הדבר הוא הלחם. מה עושה רצון לאכול את הלחם? הממרח. שמו לך ממרח לא טעים, זאת אומרת לא רוצה לאכול. אבל זה לחם, מה? אתה צריך לאכול לחם, זה הסנדוויץ'. כן, אבל אין לי רצון לאכול אותו. הממרח נותן את הרצון, אבל הדבר זה הלחם. אבל לפעמים נוצר מצב שיש, אני לא רוצה לאכול לחם, לא בא לי לאכול לחם. אבל שמים לי ממרח מאוד מאוד טעים על לחם, אני אוכל את הלחם כדי לאכול את הממרח. זאת אומרת, לפעמים הרצון הוא נהיה, כן, הדבר שעושה את החשק, הוא נהיה עיקרי יותר מהדבר עצמו. פעם זוכר שאני הייתי, הרבה שנים זה היה, היה פרסומת לשקדי מרק. והפרסומת הייתה שהמרק הוא רק התירוץ. כאילו אתה אוכל מרק, אתה צורך את השקדי מרק. אתה לא אוכל מה זה שקדי מרק? המרק הוא רק התירוץ. אדם שנכנס לתוך העולם הזה של חטא, לעולם שהוא יוצא מהדרך, מעבר לזה שהוא בולע חלקים לא טובים, הוא מוליד בעצמו רצון לזה. עד כדי כך שכבר התומעה המקורית של החטא היא כבר בטלה בתוך הרצון. כבר הדבר העיקרי נהיה כבר הרצון. הוא נהיה הרבה יותר דומיננטי מאשר החטא עצמו. יש בו תומעה מהעבירה שהוא עשה. אבל יותר מזה, מה שמפעיל אותו זה לא רק התומעה הזו. מה שמפעיל אותו היום זה כבר הרצון שהוא הוליד בעצמו כתוצאה מהתומעה הזו. והרצון הזה הוא כבר יותר דומיננטי כבר מהתומעה עצמה. זה הלופ הזה של העבירות. זה המה ביקשו חשבונות רבים. אלוקים לא עשה את האדם ככה. האלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו תלונות על בורא עולם כל הזמן. למה, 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 למה? אבל אם אדם חושב לעצמו, לא נולדת ככה. אתה הרסת את עצמך. תהיה כנה עם עצמך. הרמב"ן אומר את זה על הפסוק, והיה בשומו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות ערבה את עצמאה. אומר הרמב"ן, מה זה שפות ערבה את עצמאה? כי נפש האדם הרבה, שאיננה מתאווה לדברים הרעים לה. כל אחד מאיתנו יש דברים רעים שהוא לא מתאווה אליהם. לא כל דבר רע אנחנו רוצים. כאשר תבוא בליבו קצת התאווה, פתאום כן יבוא לו לעשות את זה. בדרך כלל זה לא מדבר אליו, אבל פתאום כן בא לו. לא יודע מה קרה. והוא ימלא תאוותו. אבל מה האיש הזה? יחליט שהוא כן עושה את העבירה הזאת. זה לא הוא. אבל פתאום בא לו. לא יודע, מישהו פיתה אותו, אמר לו, בוא, הכניסו אותו זה. והוא כן יעשה את זה. אז יוסיף בנפשו תאווה יתרה ותהיה צמאה מאוד לדבר ההוא שאכל או שעשה יותר בראשונה. אחרי שאתה עושה את זה פעם אחת, זה מוליד בך דחף עוד יותר לעשות את זה. לנו בדרך כלל נדמה, טוב, אני אעשה את זה רק פעם אחת ואני ארגע. זה בדרך כלל הרציונל שלנו. אדם מרגיש לו זה ניסיון, אומר, טוב, יאללה, רק פעם אחת, יאללה, נו. זה לא יורד. פעם אחת היא בהכרח תוליד עוד. ברוך אתה עדים על זה, אני יכול לא משנה, הכל נמד מאוד. תבדקו את עצמכם, תראו, בימים שאתם לא חיים בתוך מסגרת, למשל, בחור שהוא בישיבה, אז יש לו את הזמנים, תפילת שחרית, זה, יש מניינים, יש לה, הוא בתוך המסגרת. אבל ניקח אותו בזמן של חופשה, הוא לא במסגרת. עכשיו הוא צריך להפעיל את עצמו. קום, לך להתפלל במניין, אין תלך תפילין בבית. קום, לך להתפלל במניין. אם הוא יגיד, יאללה, היום נוותר. היום בבית, אין לי כוח, חופש עכשיו. התפללת תפילת שחרית בלי מניין,
מרב האחוזים שגם את מנחה אתה כבר תעשה בבית. הכנסת לתוך הסיפור הזה, התפילה הבאה כבר יהיה לך עוד יותר קשה. אדם חושב, לא נורא, אז אני אישה יותר מוכרע, רק יראה לי כוח, זה לא קשה. אתה ויתרת פעם אחת, נכנסת לתוך זה. ירדת מהדרך, חביבי. עכשיו אתה ממשיך הלאה. עכשיו, זה לא רק שהפעם עשית טעות. הטעות הזאת מולידה אצלך רצון לעשות עוד פעם את הטעות הזאת. כל אחד מבשריך איזה אלוקה, לא צריך את הרמב"ן. כל אחד יבדוק את זה בעצמו. הוא אומר את זה, כל אחד יבדוק את זה על עצמו. כי המתאבה לזימת הנשים היפות, אומר הרמב"ן, כשיש שטוף בזימתן, תבואהו תאווה לבוא על הזכר ועל הבהמה. וכיוצא בזה בשאר התאוות. וכעניין שיזכרו חכמים, מסביעו רעב מרעיבו שבע. אדם חושב, אני אצלית רק פעם אחת, אני ארגע, יסביע את עצמי, ודי. אתה מסביע, אתה נהיה יותר רעב. אבל אם אתה נמנע מזה, אם אתה מרעיב, אתה לא עושה את זה. אתה נהיה שבע, אתה נרגע. זה בדיוק הפוך מה שאדם חושב. אבל זה הפרינציפ. כל אחד יכול לבדוק את זה על עצמו. הרמב"ן אומר, אתם יודעים, חכם לומד מהניסיון של האחרים. טיפש לומד מהניסיון של עצמו. אתם יכולים להיות טיפשים, לבדוק את זה על עצמכם. אומר המדרש, רבי ברכיה בשם רבי שמעון בר עמי אמר, לפתח חטאת רובץ. יש פה דבר שנראה כמו שגיאה לשונית. היה צריך לקרוא לפתח חטאת רובצת. חטאת זה נקבה. נכון? חטאת זה נקבה. לפתח חטאת רובצת. מה זה לפתח חטאת רובץ? כך אמר הקדוש ברוך הוא לקין. לפתח חטאת רובץ. מה זה רובץ? רובצת. רובצת אין כתיב, אלא רובץ. בתחילה הוטש כנקבה. החטאת הראשונה, כשעושים אותה, פעם ראשונה, עבירה פעם ראשונה, היא באה אליך, היא חלשה. הכוח שלה חלש. אבל חטאת, זה כבר רובץ. עכשיו זה כבר רובץ אליך, עכשיו זה כבר יושב, חביבי, אתה יש לך עבירה זכר עכשיו, חזק הוא יושב עליך. זה כבר לא רובצת, זה כבר רובץ. אמר רבי עקיבא, בתחילה, דומה לחוט של עכביש. כשמישהו בא פעם ראשונה להגיד לבן אדם, בוא תעשה איזה שטות, בוא, בוא, כדאי לך, כדאי לך. כן, לא. להגיד לו, יאללה, לך זה כמו לקרוע חוט של עכביש. אתה עושה ככה, אתה לא מרגיש אפילו. כלום, לא. נפלת לתוך זה, עשית את זה. בתחילה דומה לחוט של עכביש, ולבסוף נעשה כקלע של ספינה. כשקושרים ספינות למזח, אחד אחד חבלים, צריכות במתח אדיר, או החבלים שקושרים לתורן, למפרסים, הם צריכות לעמוד בכוח אדיר. פעם ראשונה להתמודד מול העבירה, זה כמו חוט של עכביש. מה זה כלום? קורא עכביש, מה זה לקרוא אותם? שום דבר. נפלת לתוך זה, קלע של ספינה. עכשיו בוא נראה אותך עוזב את זה. נכון, זה יש לנו פה את רבי שמעון, רבי ברכיה, בשם רבי שמעון בר עמי, יש לנו רבי עקיבא. האמת, לא צריך אותם, אנחנו יודעים את זה לבד, לא? הפעם הראשונה, כלום, זה כן, לא, נראה, אולי, אתה יודע מה, בסדר. אנחנו כמעט בהתנדבות הולכים, אין משיכה כל כך. אחר כך נכנסת לתוך זה, לצאת זה קשה מאוד. אמר רבי יצחק, בתחילה הוא נעשה כאורח, ואחר כך נעשה בעל הבית. פעם ראשונה אתה מכניס את העבירה אליך, העבירה היא כמו אורחת. היא עוד עדינה איתך. אבל ליד, אחרי שהכנסת אותה, היא כבר לא אורח. כבר נהיה בעל הבית, הוא כבר קובע לך מה לעשות. העבירה מנהלת אותך. כל מיני משלים שחזל נותנים לנו, כן? לראות את ה... וכל אחד יכול להרגיש בכל משל את ההרגש העדין שלו. כל אחד יכול להרגיש את זה בעצמו. אמר רבי יהושע בן פרחיה, רבי יהושע בן פרחיה, לפי המסורת שלנו, זה היה אחד מהתנאים הגדולים. הוא היה מנותו היה בן זוג של רבי שמעון בן שטח. זה 150 שנה בערך לפני חורבן בית שני. זה היה הרי, לפי המסורת שלנו, מקובל שהוא היה הרבי של ישו. ישו היה תלמיד שלו. רבי יהושע בן פרחיה. אמר רבי יהושע בן פרחיה, בתחילה, אומר רש"י, מה זה בתחילה? הייתי שונא את הרבנות. לא רציתי להיות עם שררה. הייתי צריך נסתר, להיות עובד השם בצנעה. וכל האומר לי, עלה,
מי שאומר לי, לא, לא, לך תהיה, תיסע משרת. וכל האומר, עלה, עלה לה, אני כופתו ונותנו לפני הארי. הייתי כל כך לא רוצה את זה. הייתי מוכן לקשור אותו, עשו אותו שהארי יאכל אותו. מה אתה רוצה להפיל? שאני אלך להיות נושא שררה על אנשים? אתה אומר, עכשיו, אחרי שנהייתי, אומר רשי, משעליתי לגדולה, נהייתי רב גדול, אני עושה שיעורים, אני... כל האומר לי לירד ממנה, אני מטיל עליו קומקום של חמין. הוא אומר את זה על עצמו. לא רציתי את זה, הייתי נגד זה, אבל נהייתי בזה, קשה לי לעזוב את זה. רב שיהו בן פרחיה, הוא לא היה איזה... הצר ניקולאי. הוא היה רב גדול, מסר שיעורים, כן? לא איזה משהו, הוא לא בסדר. הוא היה קדוש עליון. אבל בתוך עומק העדינות הנפש שלו, אומר, כן, יהיה לי קשה לוותר על זה. יהיה לי קשה לוותר על זה. מה נגיד אנחנו? מה נגיד אנחנו? וזה אדם שהוא מעיד על עצמו שלפני זה, לא שייך. לא שייך. התחיל עם זה, לא יכול בלי זה. ואתם תראו, כל אחד יכול לבדוק את זה על עצמו, על ההרגלים הקטנים שלו. זה לא משנה איזה הרגל. הפעם הראשונה, גם מצווה, פעם ראשונה קשה, פעם שנייה קשה, שלישית, רביעית, חמישית, נעשה לו כהרגל. לשמור שבת פעם ראשונה קשה. אבל מי שרגיל בזה, לא מרגיש. מה הבעיה? אומר השער את שובה, לאור כל מה שאמרנו, תראו עכשיו רבנו יונה גירונדי, מה הוא אומר? ודע, כי מי אשר חטא על דרך מקרה, אדם שעשה חטא, אבל במקרה מה שנקרא, מה זה מקרה? כי התאווה תאווה, ויחזק עליו יצרו, והתקפהו. פתאום היצר תקף אותו, זה לא הוא. ולא נחלצו רעיוניו וחושיו בפגעו בו. ואותו בן אמר, היצר תקף אותו, והוא לא... הוא לא היה מספיק ערני להתמודד מול היצר. תראו את הלשון של רבנו יונה. ולא נחלצו רעיוניו וחושיו בפגעו בו, כשהוא תפס אותו. ולא מיהרו לגאור בים התאווה ויחריו. ואדם לא מיהר, כן, ל... פרץ תאווה הזה שהתלבש עליו מהיצר, הוא לא הרגיע אותו ביחריו, כמובן ייבש אותו, את הים הזה, אלא בלה אותו. ועל כן, יגורהו היצר, היצר תפס אותו, לפי שעתו ואיתו. תפס אותו באותו שעה, קורה לנו, אפילו בן אדם, אחר כך הוא חושב, איך עשיתי את זה? זה לא אני בכלל. אבל באותו רגע הזה הוא הרגיש שהוא לא מסוגל. עשה מה שעשה. בהיות הרוח היצר הרע מבעתו, ולא מאשר חפצו ורצונו. הוא ממש מרגיש כאילו משהו התלבש עליו. הוא אומר, זה לא אני, אני לא כזה. מה האדם כזה צריך לעשות? אומר רבנו יונה, שערי תשובה, ספר של תשובה, שערי תשובה. זה אחד מגדולי הראשונים, ראשוני הראשונים, זה 1,000 שנה בערך. ראשית תשובת האיש הזה, החרטה. דבר ראשון, תתחרט. ולשים יגון בליבו על חטאתו, ולהיות נפש נענה ומרה כלענה. אדם צריך לייסר את עצמו, להתחרט. מה, איך עשיתי דבר כזה? איפה, מה עשיתי? למה? כי אם יוסיף יעבור בו היצר ויפגשהו כפעם בפעם, ורבה עליו תאוותו כמשפט הראשון, כי אם פתאום עוד הפעם יבוא אליו היצר, הוא כבר מוכן. מה הוא מוכן? הוא כבר כל כך התחרט, וכל כך הוא כאב לו על מה שהוא עשה, שכשיבוא לו עוד פעם כזה סיטואציה, הוא אומר, די, אני כבר לא עושה עוד פעם. אני לא הולך לסרט הזה עכשיו עוד פעם. מספיק, פעם ראשונה, הרגתי עצמי אחר כך. לא נוגע בזה יותר. לא יהיה נפתה ליבו עליו ויעזוב דרכו, כמו שנאמר במשלי. הוא מודה ועוזב ירוחם. הזכיר תחילה, הוא מודה. מה זה מודה? זה החרטה. מודה, ואחרי זה עוזב. על החרטה והבידוי, ואחר כך ועוזב. אז אדם שפעם אחת קרא ועשה משהו, אומר הרבנו נה, מה דרך התשובה? מה הוא צריך לעשות עכשיו? תתחרט, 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 תתחרט. אם תתחרט, אחרי זה גם אתה תעזוב. כי כתוב, מודה ועוזב ירוחם. זה הדרך. אך האיש המתייצב על דרך לא טוב תמיד. אדם שיש לו הרגל מגונה שהוא כשגרה כבר אצלו. עושה את זה כל פעם, לא פעם אחת, לא חד פעמי. זה כבר... אך האיש המתייצב על דרך לא טוב תמיד וגבר על חטאיו דורך בכל יום ושונה בעיוולתו, זה כבר הרגל נעשה אצלו טבע, ושב במרוצתו גם פעמים רבות, מה האיש הזה צריך לעשות?
ראשית תשובת האיש הזה לעזוב דרכו מחשבתו הרעה. קודם כל, תפסיק לעשות. עכשיו, מה אני צריך לעשות? לבכות? ללכת לכותל? לנסוע לרשב"י? מה אני צריך לעשות? הוא לא, אל תעשה כלום. קודם כל, תפסיק לעשות. יש לך הרגל, אתה עושה משהו מסוים? תפסיק לעשות את זה. מה עם תשובה? עזוב עכשיו תשובה. קודם כל, תפסיק לעשות. דבר ראשון. אחריכן, אחרי שתפסיק לעשות, יתחרט על עלילותיו הנשחטות וישוב אל השם. אדם שפעם אחת נפל בחטא מסוים, אומר לו, תתחרט קודם כל. אם תתחרט ממילא תשוב, מודה ועוזב ירוחם. אבל בן אדם שכבר רגיל בדבר, כל עבירה שעשית עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אתה לא רק אוכל את העבירה, אתה מוליד בעצמך רצון כביר לעשות את העבירה הזו. להתחרט לא יעזור, אתה כולך רצון לעשות רע. מה תתחרט? תסתכלו על עצמנו. אנחנו הרי מלאים חרטות. אנחנו מתנהגים הרי, כל אחד עם הפינטלה שלו, לא יודע, אולי אתם מושלמים. אבל אם תמצאו אצלכם משהו שאתם באופן שגרתי לא טובים בו, אתם יודעים שאתם לא טובים בו, אתם מאוד מצטערים על זה. אתם לא נהנים מזה. אתם לא רוצים להיות כאלה. אבל קשה, אתם תראו, החרטה לא מצליחה לשנות את הדרך. והוא מתחרט, והוא מתפלל, והוא בוכה, והוא נשאר כזה. אומר הרבן יונה, אחד כזה, עזוב את עכשיו את החרטות. זה בלי חרטות. עכשיו לא, זה לא עכשיו. מה כן? קודם כל, תפסיק. תפסיק. הוא אומר, שנאמר, כמו שנאמר. יעזוב רשע דרכו, אם זה רשע כבר, רשע הכוונה היא שהוא רע בעצמו, הוא עושה את זה כל הזמן. אז קודם כל, יעזוב רשע דרכו. הרשע, קודם כל, תפסיק להיות רשע. אל תעשה את זה יותר. אחרי זה כן, ויעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו, ואחרי זה וישוב אל השם וירחמהו. את החרטות אחר כך. אבל קודם כל תפסיק. כי אם אתה לא מפסיק, אז אם היצר הרע שהיום אתה לא מצליח להתגבר עליו, מחר אין שום סיכוי שתגבר עליו, כי הוא גדל. הרצון היא יותר גדול כבר מהעבירות שאתה עושה. אז אתם רואים, זה גם חז"ל. הכל מתחיל מה... האלוקים עשה את האדם ישר, אנחנו לא יצורים שיש לנו דחף לרע. האלוקים עשה את האדם ישר. הם החשבו חשבונות רבים. נכנסים לדרכים לא דרכים. ואנחנו רוצים, כן, בהקשנות כזו, לעשות מה שאני רוצה וגם להצליח. זה לא ילך. זה לא עובד. לא רק שזה לא יצליח, זה רק יהיה יותר ויותר גרוע. אם אתה לא שובר את הרצף, אתה חייב לשבור את זה. קודם כל תעזוב את זה, כי הדבר הזה בעצמו הוא יוצר פלונטר עוד יותר גדול. זה מסבך את הקשר עוד יותר ועוד יותר, אתה לא פותח אותו. אתם מכירים שכשפעמים יש כזה קשר בתוך ה... אז יש כאלה שהם בכוח, מושכים את החוט, שזה יפתח את הקשר. אתה לא פותח את הקשר, אתה מסבך אותו בכזאת צורה, תוקע אותו חזק, זה תיקון אחרי זה לפתוח אותו. ככה לא פותחים. ככה לא פותחים. אדם שנכנס לזה, זה נקרא השתלשלות, כן, עכשיו לומדים פה, כן, זה דברי אלוקים חיים, זה תורת השם, ברור העולם ברא את העולם, זה הרצפט של הבריאה. אין פה, אי אפשר לעקוף את זה. מי שחולם, חושב, מסביעו נרגע, לא, מסביעו רעב. אתה נכנס לתוך זה, אתה רק מסתבך עם זה. דע לך. אתה לא מצליח להתגבר... לא יודע, אבל תתמודד. אבל תדע לך, אתה עושה את זה, אתה לא מצנן את היצר, אתה מגדיל אותו. אתה מגדיל את הרצון לדבר הזה. דע לך. זה אקסיומות, פה מתחילים. זה דרכים, זה א' ב' בעבודת השם. אז אנחנו מדברים פה על סור מרע בשיעור הזה, כן? סור מרע. לפעמים דרך אגב, עשה טוב, מה כן? עכשיו זה על מה לא. והרעיון שבזה, כי העבירה היא גוררת העבירה. אתה לוקח משהו, אתה פותח דרך. זה דרך שבעולם לא פתח אותה, אתה פתחת אותה, אתה בא לבית עליה. בתור יצור מוצלח כאדם, אתה לא, אין לך את הכלים לפתוח דרכים חדשות. לסלול דרכים חדשות לא הולך. אתה תיתקע. לא עכשיו, עוד דקה. אבל אתה תראה, בסוף אתה תגיע למקומות, וככל שתמשיך בדרך הזו בהקשנות, אתה תעמיק ותעמיק ותעמיק, ולא רק אתה מתרחק יותר ויותר מהדרך הישר, אתה כמעט מאבד את היכולת לחזור בחזרה. זה מה שהגמרא אומרת. לחזור מההי מלמטה? עכשיו אתם תראו את
עוצמה. הבעל לטמא פותחים לו, אתה רוצה? זה מה שאתה רוצה, בחירה חופשית, אתה רוצה, תעשה. טוב, הוא רוצה לחזור בו, הוא רוצה לחזור בחזרה. אי אפשר. משם אי אפשר לחזור. צריך איזה סיוע, סייעתא דשמיא, הבעל לטמא פותחים לו, הבעל לטהר מסייעין בדותחים איזה חתירה, משהו. כי הוא נכנס לאיזה לופ שאין, הוא לא יכול לצאת ממנו. וכל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו, כמה אנחנו מתוסכלים, כל אחד הרי מתוסכל מעצמו. אנשים מתוסכלים מעצמנו, אם אנחנו רואים איזה אחד שהוא כל היום הולך מבסוט, איך אנחנו מתרגמים אותו? זה מג'נון, דפוק. מה הוא מבסוט? מה קרה? מה הוא מבסוט כל כך? מה טוב לו כל כך? אתה אומר לך, אם אני הייתי עומד במקומו מול הראי, הייתי מתעלף. מה טוב לו? משוגע זה. אנחנו לא מקבלים בטוב, ולכן מבסוט הולך, זכוח. על מה? המנגנון הוא פשוט, הסיסטם פשוט, ומאוד פשוט גם לצאת מזה. אבל תראו שגם כשאנחנו שומעים את זה, כל אחד יכול להרגיש בתוך עצמו את הקול העקשני הזה שאומר, אבל, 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 אבל אפשר, אפשר אבל, אפשר, אפשר להסתדר. זה, הנה, זה, זה הברוך. זה אותו כוח שכבר אנחנו, חלק מאיתנו, מנגנון שמשבית אותנו. אז אפשר להיות ערניים אליו. הגמרא ברכות אומרת, יש פה כמה חבר'ה שלמדו ברכות כמו שצריך טוב. רבי אלכסנדרי, בת ארצלותי אמר אחי, אחרי התפילה הוא ככה היה אומר. כל אחד אחרי תפילת 18 היה להם המוראים, כל אחד אמר משהו. הוא היה אומר כך, ריבון העולמים, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. ומי מעכב? שאור שבעיסה ושעבוד גלויות. היצר הרע זה השאור שבעיסה. יש לי יצר הרע שמשגע אותי. ושעבוד גלויות. הטירוף הזה, כל פעם, כל מה שקורה סביבנו, זה מטרף אותנו. הסביבה, החברים, העיר, המדינה, העולם. שגעת וטרפת. זה מטרף את הבן אדם, משגע אותו. כל אחד יכול להרגיש את זה גם. זה מה, אין לנו את היישוב הדעת בכלל. אנחנו לא מפוקסים בשום דבר. לא מרוכזים. קשה. אז הוא אומר, אבל גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. זה היה בזמן המוראים, רבי אלכסנדרי יכל להגיד את זה. אבל מישהו יכול לבוא להגיד, בורא עולם, מיד על הלב, גלוי וידוע לפניך שרצוני לעשות רצונך. בורא עולם יישב מולי, פקע מצחוק, יגיד, תגיד, אתה דפוק, מה אתה, על מה אתה מדבר? אתה לא רציני. אם מישהו מאיתנו עכשיו צמא, והוא רוצה לשתות, מה הוא עושה? אז הולך לבר, אז הולך לשתות. נגיד בעולם, אתה כך רוצה, נו יאללה. מה הבעיה? אתה רוצה? נו, מה הבעיה? מה הבעיה? פה לא, אני רוצה כך להתפלל. נו, אז תתפלל. אני רוצה כך ללמוד. נו, אז תלמד. מה הבעיה? אנחנו לא כל כך רצוננו לעשות רצונך. אמיתי. מישהו יגיד, כן, אבל אני כן רוצה. אנחנו לא, איך אמר החזון, נראה לי החזוני שאמר את זה. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים לרצות. אנחנו היינו רוצים להיות כאלה שרוצים. זה מה שהיינו רוצים. אנחנו לא ברוצים. כשאתה רוצה, אתה עושה. מה שאתה רוצה, אתה עושה. מה שאתה רוצה, אתה עושה. כאן אתה רוצה משהו ואתה לא עושה. למה אתה לא עושה? כי אתה לא רוצה. אבל אני כן רוצה. לא, אתה רוצה לרצות. אתה היית רוצה שיהיה לך רצון. אין לך. ולמה אין לנו רצון? למה באמת אנחנו מרגישים את החסימה הזאת? זה השיעור שלנו. האלוקים עשה את האדם ישר. אנחנו באים להתלונות לבורא עולם. בורא עולם, תראה מה שאתה לנו. תראה, תראה, תראה. זה הכל אתה. זה לא הוא. האלוקים עשה את האדם ישר. כאדם הישר הזה חיפש חשבונות רבים. ומשם והלאה, מהעבירות העדינות של אדם הראשון, תראו, מוישה רבינו, עוד אברהם אבינו, אברהם אבינו על משהו דק, 400 שנה. מוישה רבינו לא נכנס לארץ ישראל. ההשלכות הן השלכות שהן הרסניות. בקצה, בקצה של התהליך, בדורות שלנו האחרונים, שזה כבר מזמן, כבר קשה לנו כבר להגיד את ה... בצורה נקייה, רצוננו לעשות רצונך. קשה לנו להגיד את זה. אנחנו בהחלט היינו רוצים להיות כאלה שיכולים להגיד את זה. הלוואי והייתי צדיק. הלוואי. היינו רוצים להיות כאלה.
אבל אנחנו לא... איפה הבעיה בדיוק? הרי בשכל, פשוט, הכל פשוט, אחד לאחד. זה בתוך האדם, אתה בתוך החשבונות רבים. כן, כל אחד יבדוק בעצמו, יראה שאחרי כמה שהוא מבין, בסוף הוא יוצא לעשות משהו, הוא יראה שקשה לו, קשה לו. הוא עצור, הוא קשור, אסור באזיקים, קשה לו. מאיפה הקושי הזה בא? הרי אני מוסיף לך תומה על תומתך. הכבדתי את ליבו. אתה נכנסת לתוך הדבר הזה, כל עבירה שעשית, כל פעם שחזרת עליה, הגדלת בתוך עצמך לא רק את התומעה הזו של עצם העבירה. זה כבר נהיה בטל בתוך הדחף האדיר הזה, הן זה החיים שלי, אני כבר לא יכול בלי זה. ואדם אפילו מרגיש, אני לא יכול בלי זה. אני חייב את זה, אני חייב את זה, אני חייב. אז נכון לומר, כן, אתה חייב, אולי אתה רק רוצה לעשות עבירות. כשבן אדם התחיל עם רוצה, בסוף הוא באמת נהיה חייב. הוא כמעט מחויב על זה. הוא יצא מהעולם, הוא יצא מעולמו של בורא עולם. אלוקים עשה את האדם ישר, אבל הוא... כבר לא רואים קשר בין המצולם לכתבה, בן אדם הראשון, כבר לא רואים כבר קשר. כבר לא מבינים איך זה יכול להיות. בחטא העגל, זה דיוק חזק מאוד בתוך הפסוקים, אבל רואים את זה. וידבר השם אל משה, לך רד כי שחטא עמך, עם ישראל עשה עגל. לך רד כי שחטא עמך אשר העלית מארץ מצרים, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה. והשתחוו לו, והסבחו לו, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. זה סוג חטא שגם אנחנו בסך לא יכולים להבין אותו. משה רבנו עלה להר, 40 יום, כתוב שההר היה בוער באש עדיין, לא נכבה. ההר עדיין בוער באש. משה עלה להר. לא ירד, הם עמדו עם סטופר. בשנייה שאתה צריך לרדת, לא ירד, פאניקה. הלו, מה קרה? מה קרה? אתם נמצאים עכשיו, כן, בי"ז בתמוז. נעשה רוורס, חצי תמוז, סיוון, אייר, לאמצע ניסן, 3 חודשים עגול. אתם בוגרי 10 המכות לפני 3 חודשים. קריאת ים סוף, עוד פחות מ3 חודשים. מתן תורה, לפני 40 יום. מה אתם בסדר? מה עכשיו עגל? מה עגל? ולהגיד לו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים? איפה היה העגל הזה כשהם יצאו ממצרים? זה עגל שאהרון עשה אותו. זרק את הזהב תוך האש, יצא עגל. זה נשמע משהו שאי אפשר לך להבין. מה היה שם? אי אפשר להבין. שוב, כמו שהמצוות שלהם זה לא בפאזות שלנו, גם העבירות שלהם, אנחנו לא יכולים להבין מה היה שם. מה שהיה, היה. היה, אבל היה דבר חמור מאוד. טוב, אז לך רד כי שחטא עמך. זה דיבור אחד. וידבר השם אל משה, לך רד כי שחטא עמך. אשר העלית, שמו מהר מהדרך, עשו עגל מסכה. אז על... הם עשו עגל, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לך רד. זה שלב ראשון. שלב שני, דיבור שני. ויאמר השם אל משה, עוד הפעם, דיבור חדש. הדיבור הראשון, ויאמר השם אל משה, ודבר השם אל משה, לך רד. למה? כי שחטא עמך, עשו עגל. אז זה שהם עשו את העגל, זה סיבה שאתה, לך תרד, רד אליהם בחזרה. נגמר הסיפור פה, רד. ויאמר השם אל משה, עוד דיבור, פסוק אחד אחרי, זה המשך. ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא. אני מסתכל על העם הזה, זה עם כשעורף. ואתה, הניח לי ואיחר אפי בהם ואכלם, ויעשה אותך לגוי גדול. פה יש גזרת כליה. גזרת כליה על מה? כי הם עשו עגל. לא, זה לא מה שכתוב בתורה. עשו עגל, אמר לו, הם עשו עגל, אז לך תרד. לך רד כי שחטא עמך. ויאמר השם למשה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא. זה עם כשעורף. הבעיה לא העגל, הבעיה זה העורף הקשה. כשמדברים לבן אדם והוא רוצה לה, והוא מקשיב אליך, אז הוא מסתכל אליך. כשהוא לא מקשיב, הוא לא מסתכל. כן? תמיד אתם מדברים עם מישהו, הוא לא מסתכל. אני מדבר אליך, תסתכל אליי. אל תסתכל לשם, מה הבעיה? אני מסתכל לשם, מה הבעיה? אתה לא מסתכל אליי, אתה לא איתי. אתה לא איתי. זה נקרא להסתכל. עם כשעורף זה אחד שהעורף לא תקוע, רוצה להחזיר את העורף, אי אפשר לדבר איתם, הם לא בעניין. למה לא? הם מקשיבים, לא, הם לא, העורף לא, הפנים לא פונות למקום הנכון, העורף תקוע. הוא זז, הוא עשה עבירה,
לא הבעיה העבירה. הבעיה היא שהוא לא יכול לחזור מהעבירה. העורף תקוע, קשה עורף. תקוע לא עורף, אה? הוא מה? סכה אליי, לא יכול, לא יכול, תקוע. זה עם קשה עורף. קשה עורף? הם עשו את העגל, אבל עכשיו כבר הם קשה עורף. הם תקועים. תקועים, אין מה לעשות איתם. ואתה, אני חליבם ואחליהם. אצל אותך לגוי גדול. הגזירת כלל לא הייתה על חטא העגל, היא הייתה על הקשה עורף. כשאנחנו מתמודדים עם עצמנו, אנחנו לא מתמודדים עם העבירות שעשינו. אנחנו מתמודדים עם הקשה עורף שנהינו בעקבות מה שעשינו. אנחנו כבר תקועים בזה. מה שעשינו, עשינו, זה אפשר לעשות תשובה, אפשר לטפל בעבירות שהיו, בורא עולם נתן תשובה. הבעיה היא, אומר רבנו יונה, זה אחרתה אשמור אחר כך. הבעיה היא, יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו, תפסיק לעשות את זה, בוא נראה אותך. לבכות, זה בסדר, זה יותר קל. לבכות על מה שלא טוב, זה יותר קל. להפסיק לעשות זה הקשה. מה הבעיה? קשה עורף. קשה עורף. וזה מה שהתורה מצווה, משה רבנו אומר לנו, ומלתם את אורלת לבבכם. רש"י אומר, מה זה אורלת הלב? אותם לבבכם וכיסויו. דברים לא מגיעים אל הלב, זה נעצר. אנחנו יודעים הכל בשכל, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. אממה, יש וידעת היום, והשבות האל לבביך. זה לא רחוק מפה לפה, כמה זה? 40 סנטים, לא הרבה. 70 שנה, אתה לא עובר את זה. למה? יש אורלה, יש עטימה על הלב. זה לא מגיע, לא נכנס. ועורפיכם לא תקשו עוד, זה הבעיה שלנו. איך שוברים את ה... מאיפה זה נהיה הדבר הזה? מה, נולדנו ככה? לא. אנחנו עשינו את זה לעצמנו. כדי להפסיק עם זה, אומר רבנו יונה. הפטנט הוא פשוט, תפסיק. פעם אמרתי לכם את זה. כשאני הייתי ילד, לא יודע, אולי עדיין יש את זה. אז היה גם בגנים וגם בבית, היה ספרים וזה, שכנעו ילדים לצחצח שיניים. איך? אמרו שיש סיפור על קריוס ובקטוס. זה הגרסת הדיאנקוטה שלי. אמיתי. אני צריך את הציורים של זה, בספר. קריוס ובקטוס. והם יושבים בשיניים, והם הורסים את השיניים. צריך לצחצח שיניים. אם הספר הזה הצליח לשכנע הילד צחצח שיניים, אם. אולי פעם אחת. וידעת היום, נו, הסבירו לו. בצורה מוחשית. והשבות האלה בבך, צחקת אותי. הוא נכנס למיטה, הוא משחק, לך צחצח שיניים, עוד מעט, אחר כך, מחר. אבל קריוס ובקטוס, איזה קריוס ובקטוס, מה? אין את זה. אם יש מישהו שבתור מבוגר מצחצח שיניים, זה אחד שאימא שלו, או אולי אבא שלו התנדב, זה היה כל ערב. מאמי, בואו רק של הכיור, אני רוצה לראות מצחצח שיניים. ואחר כך, טובה לא מסתכלת, אתה בוא אליה, רוצה להריח את הריח של המשחת שיניים. בוא. הוא נכנס למיטה, היא מהירה אותו מהשינה, לך לצחצח, אין לי שום בלי לצחצח שיניים. עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם. הוא עושה את זה, לא מבין את זה, עושה את זה. הוא עושה את זה גם כי הזקין לא יעשו ממנו. הוא יהיה בן 60, 70, לא יודע, יחזור מארבע חתונות בערב אחד. חוזר מפורק הביתה. נופל למיטה שדוד, הוא מתעורר. משהו לא בסדר. מה קרה? שן, לא, לא יכול. לא צחצחתי שיניים. לא נראה למחר. הוא לא יכול, הוא לא יכול להירדם. הוא מרגיש בפה משהו, לא יכול, הוא לא יכול. זה יכול לעשות משהו. זה בעשייה. כמו שבמצוות, כמו בדברים תפילים, ככה זה בעבירות. אתה עושה, אתה נופל לתוך זה, זה עצמו יוצר את הדבר עצמו. זה החוכמה של התורה. אתם תראו היום שבעולם, כן, לא מלחנכים אנשים לעשות. מלמדים אותם דברים כמה זה חשוב. מלמדים את הילדים. יש אלימות. אז מסבירים להם כמה זה נורא אלימות. וככל שמסבירים יותר, האלימות גוברת. זה לא, אני לא רואה שזה עוזר. ותוכניות, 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 משרד החינוך, תוכניות, חוזר מנכ״ל. זה לא עובד. זה לא עובד. כי פעם אחת אדם כועס ומצליח לעצור את עצמו, הסיכוי שלו שפעם הבאה כשהוא יכעס לעצור את עצמו,
גדול מאוד. כעסת, לא עצרת את עצמך, אתה לא רק שכעסת שזה נורא והיום, לכשעצמו, ולא משנה מה קרה גם כתוצאה מהכעס, זה גם נורא והיום. אבל אתה, מידת הכעס עכשיו עוד יותר עמוקה אצלך. ומידת הכעס עכשיו זה רק שמישהו יעיז להגיד לי משהו. אני מחכה כבר. אני מחכה להרגש הזה שיתפרץ, אני אראה לו מה זה. תראו, זה השפה שמדברים. זה הופך להיות נעשה חלק מהאדם. שם זה המבחן. שם זה המבחן. אחרי שפעם פה באזור, הספרתי לכם את זה. זה עורך דין אחד דיבר איתי, אמר לי, מה זה מערכת החינוך אצלכם? אין שום תוכניות של חסד. שום תוכניות של חסד. אצלכם הילדים רק תורה, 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 תורה. לא עושים חסד. אומר, אצלנו, יש כל מיני דברים, תוכניות, דברים. אמרתי לו, תשמע, אתה שואל טוב. שאלה טובה. אמרתי לו, אבל היום כבר אין את זה כל כך, אבל פעם היה ספרי טלפונים. ספרי טלפונים, האזורים של הערים בהתחלה היה דפים כחולים, דפים ירוקים, של כל מיני דברים קהילתיים. אז פה בתרדיב, כאן באזור היה דפים כחולים, נראה לי, זה היה. היה שם הגמחים. אמרתי לו, תשמע, זה מאוד מעניין, אני מסתכל על בגמחים, בדפים, כל הגמחים, חוב נחת שלמה, קהילות יעקב, חוב רוזובסקי. אמרתי לו, זה כל הרחובות שלנו. אני לא רואה באזור שלכם גמחים. וזה מאוד מוזר, כי אצלנו לא מחנכים לזה, לא מדברים על זה. ואצלכם מדברים על זה בלי סוף. חסד, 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 חסד. ואין חסד. אין חסד. אמרתי לו, אין פה גמחים. איפה הגמחים? אצלנו מה שאתה רוצה, כל דבר גמח, כל דבר. מה, תחשבו, מה שאתם רוצים, יש גמח. אתה יכול להשיג את זה. שייתן לך בכל הלב. תראו, אבל הכל באלה שלא מדברים על חסד, ואצלכם שמדברים על חסד בלי סוף, תכלס, אין חסד. כי מלדבר על חסד לא נהיה חסד. ומתי זה נהיה ככה? אבל אם עושים חסד, אתה עושה, אתה בתוך העשייה, זה נהיה אתה, נהיה אתה, פעם הבאה אתה תהיה חסדן. לא צריך לדבר על זה, תעשה את זה, פשוט תעשה את זה. מלדבר על ללמוד תורה, לא מצליחים לבוא ללמוד תורה. אבל מי שבא ולומד תורה, יש לו סיכוי טוב להגיע עוד פעם לתורה. מי שנמצא בשיעור קבוע, יודע את זה, מי שנמצא בשיעור קבוע, אם הוא מתמיד, לא מוותר ערב ערב, בוקר בוקר, לא מוותר על אף סדר, על אף פעם, קל לו. אבל אם הוא פעם אחת מוותר, הסיכוי שלו שגם מחר הוא יוותר גדול מאוד. קטע את הרצף. הוא נפל לתוך זה, הוא נכנס עכשיו, ביטל את התורה באותו בוקר או באותו ערב, בסדר, זה בעיה. אבל דע לך, קיבלת בונוס עם זה. מה? חשק גדול גם פעם הבאה לא לבוא. יהיה לך התמודדות קשה, קשה. רואים את זה. מעשים שבכל יום, אדם יכול לראות זה על עצמו. שוחט השור מכה איש. הנביא ישעיהו אומר, אנשים, הם מקריבים קורבנות, שוחט השור. אבל זה אנשים שמרביצים לבני אדם, מכה איש. זובח השה, עורף כלב. מעלה מנחה, הוא מביא קורבנות מנחה. אבל הוא דם חזיר. מזכיר לבונה, מברך אבן. גם הם האנשים האלה, כל האנשים האלה, שהם עושים גם, עושים הכל. בחרו בדרכיהם. זה הם בחרו בדרכיהם. אבל השלב אחרי שהם בחרו בדרכיהם, ובשיקוציהם נפשם חפצה. אחרי שהם בחרו בזה, זה כבר עושה להם כבר חשק להיות כאלה. זה כבר לא אירוע חד פעמי. זה כבר נהיה חלק מהבן אדם. הוא עכשיו שקוע עם זה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני אבחר בתעלוליהם. ומגורותם אביא להם. יען, קראתי ואין עונה, דיברתי ולא שמעו. ויעשו הרע בעיניי. ובאשר לא חפצתי, בחרו. האלוקים עשה את האדם ישר. ובאשר לא חפצתי, הם בוחרים. ואז הם יוצרים רצון נגד רצון השם. כל אחד יכול לראות זה על עצמו. לא משנה, כל אחד מאיתנו בעולם הקטן שלו. כן, מי שמספיק ערני לעצמו יכול להרגיש את זה. באיפה שהוא לא טוב, הוא מרגיש שהוא אנוס על זה. לא יכול אחרת, זה אני. זה אני, לא יכול, לא שייך. יש דברים, עושה רמה שאתה רוצה. זה, אל תבקש ממני, לא שייך. למה לא? למה לא? מה? למה לא?
אתה פשוט, אתה בתוך זה. אתה בתוך זה, אתה עמוק בתוך זה, עמוק עמוק בתוך זה, ככל שאתה מעמיק בתוך זה, אתה סוגר את כל הדרכים לחזור. נו, אז איך שוברים את זה? אז אנשים מתחרטים, אומר הבן, תעצור, פשוט תעצור, תפסיק. אתה תפסיק, אתה שובר את הרצף. אתה עושה 180 מעלות, מתחיל לחזור. ופה אני מדגיש לכם עוד הפעם. זה נושא שהוא חשוב. הדברים האלה שאני אומר, הם עלולים סלש עשויים לתסכל אותנו מאוד. ולהגיד, יאללה, עבוד הסיפור, אפשר להוריד את הכיפות. שום דבר טוב לא יצא כבר ממני, חבל על הזמן. לא עלינו המלאכה לגמור. זה שאנחנו כאלה, כי אנחנו, היי אלפים, תף, שין, פי, גימל, אחרי החשבון הראשון בחשבונות רבים של האלוקים עשה את האדם ישר. שזה פלונטר על פלונטר על פלונטר על פלונטר על פלונטר. ינקנו חלב של פלונטרים. אנחנו לא אמורים עכשיו לפתור את הפלונטרים של 5,783 שנה. גדול עלינו. זה לא התפקיד שלנו גם. אבל לפחות לא להעמיק את הפלונטרים. זה גם יפה. או לפחות, תמיד לכם, לא לחפש את הדברים בנוקאוט, בנקודות. לנצל אותי, לנצח בנקודות. ותראו דברים קטנים, קטנטנים, שאדם בתוך ההרגלים שלנו, הפחות טובים או המגונים לפעמים. לנסות את... אני הייתי בוס עצבני. אז תתעצבן. אבל כשאתה מתעצבן, מה אתה עושה? צועק. אז תצעק. אבל קצת פחות מהרגיל. אם יש סצנה 5 דקות, זה מינימום אצלך, תוריד את זה ל-4:50 שניות. תוריד 10 שניות בסצנה. תוריד. אל תדאג, זה מספיק מרשים גם ככה. כל טוב. לחפש את הפינטה לך, לא ללכת על גדול. גדול זה מתכון להתרסק. אנחנו אנשים קטנים. זה היה, אנחנו ענקיים בקוטן. אנחנו אימפריה של קטנות. אז ככאלה, בוא נעבוד במידות שלנו, זה בסדר גמור, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות. לא עלינו המלאכה לגמור, ממש לא, אבל צריך לדעת, נו, אז מה כן לעשות? כן לעשות זה לא להיכנס, קודם כל לא ליפול לדבר הזה של אני אעשה ואני ארגע. לא, אתה עושה, אתה לא תירגע, אתה מסתבך יותר. כלל. אתה יכול לעשות, יש לך בחירה חופשית, אבל תדע, המשמעות תהיה, שבפעם הבאה שיבוא לך לעשות, יהיה לך הרבה יותר קשה מהפעם לוותר. אתה לא מתכונן ליפול לתוך זה. אתה רוצה הרי לצאת. דע לך, אתה יוצא מהאל למטה, לחזור צריכים חלון מהצד, זה כבר לא נכנסים מהדלת. צריכים כבר לטפס לחלון. תדע. זה מוסיף תומה על תומתו. זה מנגנון בעייתי מאוד. תהיה מודע. לפחות אתה עושה את זה, תדע מה ההשלכות. וכשזה יקרה, אם חלילה זה קורה, תבין מה קרה לך. מה קרה? זה מה שקרה. בישלת, לא הורדתי את זה מספיק בזמן מהאש, שרפת את האוכל, תאכל את זה שרוף. זה מה יש. אז לפחות אנחנו יודעים איך זה עובד. א', לא להגיד אני אעשה ואני ארגע. ב', טוב, אני כבר בתוך דברים, מה עכשיו עושים? תחתוך. מה לגמרי, הגזמנו. לא לגמרי, מה פתאום, חלילה. לא בשבילנו. תוריד, תגרד. שייף, קצת מפה, קצת מפה, קצת משם. ואתם תתפלאו לראות שמי שעובד עם זה נכון, תופס את הפרינציפ נכון, בעבודה העצמית שלו. כן, זה הכל פה תורה, זה לא כלום שאני אומר, כן, הכל זה רבי ירוחם, אבל תורים, הכל זה חזלים, הכל זה מדרשים, חזלים, ראשונים, לא פשוט ליקט ועשה שכל, העמיד את זה בצורה מסודרת. אבל זה נכון לכל יהודי, לכל גוי. בכל התנהגות אנושית שלא תהיה. זה ככה האדם, אין רצפט אחר לאדם. שום שיטה פסיכולוגית אלטרנטיבית לא תוביל לשום מקום טוב. זה השיטה, אין משהו אחר. כאן אנחנו לא קוראים לזה פסיכולוגיה, קוראים לזה תורה. תורת השם, משיבת נפש. תעשה את זה, תאמורו, טוב השם, זה עובד. אתם תתפלאו לראות אדם שכן עובד על זה, כן, בהתחלה זה מאוד שיממון, כי הוא מרגיש שהוא לא עושה כלום, אפשר לחשוב מה כבר עשיתי, מה כבר זה, הרי כן עשיתי את הלא דבר. אני עדיין כזה, אבל תתמיד, וכל פעם משהו קצת, נפלת, לא, פעם הבאה, עוד פעם קצת. בטווחים, כן, בריצות מרתון ארוכות, ההבדלים אתה רואה במרחקים ארוכים, לא במרחקים קצרים.
אנחנו לא בשביל ריצות קצרות. אנחנו רוצים מרתון, חיים. וזה פלאי פלאות איך שזה עובד. תנסו. שלילה טוב לכולם. אז אין לנו קדיש היום, נכון?